אני רציתי להתחיל לדבר, קודם כל, לדבר על נושא של גם של חינוך ילדים, אבל יותר מזה להתחיל בנקודה קצת מיוחדת אולי שקשורה יותר לכלל ישראל, ואז מילא להיכנס לתוך העניין. כשמשה רבנו הוריד את הלוחות, הלוחות הראשונים, וקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך. עמך, הכוונה היא עמך שהוצאת אותה מארץ מצרים, ערב רב. משה רבנו יורד והוא רואה את כל ה... הוא רואה את העגל, הוא רואה את כל ההוללות במחנה, והוא לוקח את הלוחות, והוא משבר אותם. הקדוש ברוך הוא אומר לו, יותר מאוחר, אחרי כל ה... הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבנו שיכתוב לוחות, כן? כאשר דיברת, כן? כאשר שיברת. כן, אני כתוב אומר לו, טוב, לך שני לוחות הפנים כראשונים, אשר שיברת. הוא יחזה על אשר שיברת, כן, אני מאשר ששיברת, יפה ששיברת. זה מטמיע, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מאשר לו את זה שאשר רבנו שובר את הלוחות, את הלוחות הראשונים. כתוב אומר לו, יפה ששיברת, אני מאשר ששיברת. הנקודה היא שהרבה פעמים, כשיורד שפע ואור גדול גדול מלמעלה, והאור הזה הוא בלתי נתפס על ידי ירידת הדורות, על ידי הדור, אי אפשר לעשות חסד עם, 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 עם בני אדם. גם המבול הוא בעצם חסד. מה זה בעצם מבול? זה גשם שירד לעולם, אבל זה לא גשם רגיל, זה גשם שאי אפשר להכיל אותו. וגשם כזה זה חסד שהוא בעצם הרס, כי הוא לא בכלים של המקבל. מנגלה, גם כשנותנים משהו, צריך לתת לפי יכולת של המקבל, לא איך שאנחנו רוצים לתת. צריך לתת לפי היכולת של המקבל לקבל. ואז באמת השפע הוא שפע, הטוב הוא באמת טוב, כי הוא יכול להכיל אותו. וכשהוא לא יכול להכיל אותו, ואנחנו מרעיפים שפע, או הקדוש ברוך הוא מרעיף שפע כזה, זה יכול להיות מבול, זה יכול להיות שואה, זה יכול להיות שבירת הכלים. לכן, כשקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה, יפה שיברת, אבל בעצם הדור הזה לא יכול להכיל את זה, את קדושת הלוחות הראשונים, ברמה כזו שכולם כמלאכי השרת, פסקה זו עמתם, לפי התוכנית, שרבנו לוקח אותם ו... מכניס אותם לארץ ישראל ובונה את בית הבחירה, וזהו, הנה זה סוף ההיסטוריה, הגענו לגאולה, יש בו סיכון לחטא של אדם הראשון. תוכנית של הלוחות הראשונים היא תוכנית שכנראה לא יכולנו להכיל אותה. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, כן, איפה שיברת? שאת צריך במינון קטן, לפי היכולת של הדור ולפי ירידת הדורות. זה חשוב לזכור הרבה פעמים כשאנחנו באים ומותחים ביקורת גם כן על הילדים שלנו, ואנחנו הרבה פעמים בוחנים אותם כמבוגרים, אנחנו אפילו לא בוחנים את הילדים שלנו לא פעמים שאנחנו כן עושים את זה, אבל הורים יותר אינטליגנטיים, אבל הרבה פעמים ההורים לא שמים לב שהם מפעילים את מידת הדין שלהם, או דנים את הילדים שלהם כאילו הם בני גילם. בעצם לא זוכרים שכשהם היו בני גילם של הילדים, הם קטנו את המוחים שלהם עם היכולות של ילד, לדון אותו באשר הוא שם. כאילו, יש פער דורות, יש מרחק. זה קורה גם כן לזוגות צעירים שהרבה פעמים כשהם מתחתנים, אז הבחור מחפש את התכונות של אמא שלו, ואת היכולות של אמא שלו בקיבוץ, בגיוץ, בסדר הבית אצל אשתו, והוא לא מצא את הסדר הזה ומתחיל להתרגז ולהתעצבן שבישיבה פחות או יותר מדריכים אותו ומסבירים לו מה זה שלום באוהליך, כמו שכתב הרב דן סגל ספר שלם על שלום באוהליך, איך באמת צריך להתנהג עם האישה ובעיקר עם הקלה חדשה כשבאים ורואים בית הפוך ורואים אי הסדרים. במקביל גם כן האישה, הרבה פעמים היא מצפה לראות את הדמות של אבא שלה,
הדמות הגברית הזאת, הלוקחת החלטות, המחליטה והדומיננטית של אבא, והיא מחפשת את זה ובעלה, והיא לא רואה את זה, והרבה פעמים ההשוואות האלה משוואות לא נכונות, כי באמת צריך להבין שהאבא הוא בן 50, או בן 40, או בן 50, והבחור הצעיר הזה הוא בן 18, וזה פער, ייקח לו הרבה זמן שיגיע לאותה בגרות נפשית ויכולות ו... פיתוח האישיות הרבה פעמים. הנקודה היא שבעצם אנחנו צריכים לדון את גם את הדור, אנחנו צריכים להסתכל על הדברים, גם על הילדים, עם ירידת הדורות, לקחת בחשבון את ירידת הדורות. ואז לדון את הילד, או לא לדון, בכלל מי צריך לדון, אבל לא לדון, אלא לבוא איתו חשבון, ברמה שבה הוא נמצא כדי באמת לעזור לו. אני יודע שיש אמרה של הרב שטיינמן, שהרב שטיינמן אומר שבדור שלנו עדיף להיות זנב לשועלים ולא ראש לאריות. ובדרך כלל עדיף להיות זנב לשועלים, ראש לשועלים ולא זנב לאריות. בדרך כלל אומרים הפוך. אומרים שעדיף להיות זנב לאריות ולא ראש לשועלים, כי בסופו של דבר גם הזנב של האריה הוא גם אריה. זה מהות אחרת. אבל בדור שלנו, הרבה פעמים, צריך לדעת לנהוג עם הדור שלנו, להקל מעליו טיפה, כדי שבאמת יוכל לחוש ולחוות הצלחות, ואז באמת להתפתח, לא לחוות כישלונות וכישלונות וכישלונות, ובסופו של דבר, לא לחוות חוויה של התניה חיובית והצלחה, ואז הם מילה... לרדת, להיות מתוסכל, ליפול ברוחו. צריך להדגיש, כשאנחנו באים לחנך ילדים, אז אנחנו צריכים לקחת את כל החשבונות האלה של מה שאומרים חז"ל, כל מאמרי חז"ל צריכים להיכנס לנו כמכלול אחד של אם ראשונים כמלאכים, אז אנחנו כבני אדם, ואם ראשונים כבני אדם, אז אנחנו כחמורים, ולא כחמורו של פנחס בן יאיר. לקחת את ירידת הדורות בחשבון, ולראות את זה, כי הניסיונות של הדור הזה הם קשים יותר, ובעיקר לדור הצעיר, שבדרך כלל עוד לא בנה את האישיות שלו, אז הניסיונות של הדור הזה הם עוד יותר קשים לו מאיתנו המבוגרים שחיים בדור הזה. וצריך לזכור את ההבדל בינינו. כל פנים, אני רוצה להדגיש שאנחנו הרבה פעמים לא שמים לב, לא מעריכים. אני רואה ככה אמונת חכמים ש... טוב, נו, מזלזלים באמונת חכמים, מזלזלים, לא, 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 באמת ממש... אתה מכיר את זה, אני מכיר את זה, כן, נו, רב חיים ברך, טוב, נו, בסדר, אז הוא טעה, כן, כן, חזה חיילה. אנשים בדור שלנו פתאום יכולים, עיתונאים פתאום יכולים להתווכח, אמונת חכמים נעשה איזה מין, יש איזה זילות באמונת חכמים. צריך לזכור שזה, אסור שזה יקרה. בואו נזכור לרגע תופעות דומות שהתרחשו בדור שלנו, לפחות ב-20-30 שנה האחרונה, להבין מהי אמונת חכמים, גם בדורות ראשונים וגם בדורות האחרונים. אז אחת מהדוגמאות המפורסמות זה שבאמת... קשורים דווקא לגידול ילדים ולילדים, אז אני אתחיל עם זה. ידוע שכשחובש עושה אחיה, אז יש סדר באחיה. כן, יש סדר באחיה, זה הנשמה, בדיקת הכרה בהתחלה, משהו בודק הכרה, ואם אין הכרה, אז הוא ממשיך הלאה לכיוון בדיקת נשימה. ואם אין נשימה, אז הוא ממשיך הלאה לכיוון גם בדיקת דופק. ואם אין דופק, אז הוא מתחיל לבצע עיסויים, הוא לא יכול לקבוע מוות, אבל בכל אופן, באמת זה יימשך גם כן עד למצב שבו רופא יגיע ויבדוק שאין גלי מוח. אבל בואו נזכור שהיו ימים אחרים, מלחמת ששת הימים, תקופה של מלחמת ששת הימים. היה איזה מאמר שהתפרסם גם באנציקלופדיה העברית וגם בעיתונות. בעיתון התפרסם
שרבי יהודה הנשיא, רבי יהודה הנשיא אומר שיום ה-40 במשנה, יום קריטי. יום שבו מתחילים, אם אישה ילדה, אם אישה הפילה לפני יום ה-40, אז היא הפילה סנדל. אז אם היא הפילה אחרי יום ה-40, אז היא בעצם, זאת לידה, ויש לה דינים של יולדת לזכר ולנקבה. הדינים של זכר ונקבה, כן, בעיקרון הם... שונים, לטומאת הזכר זה שבוע, ולנקבה זה שבועיים, ודמי תואר לזכר זה 33 ימי תואר, לנקבה זה 66 ימי תואר. יש דינים שונים לזכר ולנקבה. בכל פנים, הקביעה הזאת של רבי יהודה הנשיא, מתחו עליה ביקורת בעיתונות, פלא פלאות, בעיתונות בידיעות אחרונות. רבי יהודה הנשיא טעה, כך נכתב. הוא טוען שהחיים מתחילים בעצם ביום 40. מה קורה ביום 40? שום דבר לא קורה ביום 40, אין שום דבר מיוחד. אנחנו יודעים שאנחנו קובעים מוות אצל הפציינטים, אצל החולים בבית החולים, כאשר נפסקה פעימה האחרונה של הדופק. אם זה כך, נדון שהחיים נפסקים כשנפסק הדופק. כך קבעו בשנת 67, מוות. ולפיכך המסקנה שמתי מתחילים בעצם החיים בעובר, ברחם האם, עם הפעימה הראשונה. אבל מה לעשות שהפעימה הראשונה אצל העובר היא לא ביום 40? ממילא, תארה ביהודה הנשיא. כך קובע העיתון ידיעות אחרונות. הנקודה היא שהשנים חלפו ואנחנו, והביקורת כלפי גדולי מאורי ישראל, מי שסיכם את המשניות, רבי יהודה הנשיא, קודש קודשים. אבל שנים עברות, עד שנת 83, משנת 67, עד שנת 83, זה היה ניסיון גדול להרבה אנשים, שאולי הם כיפות קטנות על הראש, ושחשבו אולי שהמדע חשף תעלומות שחכמי ישראל לא ידעו. והיו אנשים שזה עבורם, זה היה ניסיון. אבל... היהודים, הצדיקים, היהודים החרדים, שירו להתנדנד על הסטנדר, והם יודעים שדברי רבי יהודה הנשיא הם קבלה, וקבלה נקבל, וקבלה לא ממציאים, וקבלה זה מדור לדור לדור לדור, עד הלכה למשה מסיני, ובעצם מבחינתנו אין שאלה, רבי יהודה הנשיא צודק, אנחנו לא יודעים איך ולמה, אבל הוא צודק. בשנת 83, המדען שכתב גם ספר שנקרא משחקים בחיים. והוא כותב דבר מדהים. הוא כותב, אנחנו נוכל, הוא בעצם המציא את המכשיר שנקרא AG, מכשיר לגילוי גלי מוח. והוא כותב, אנחנו נוכל לקבוע, עד עכשיו, טעינו בקביעת מוות אצל הפציינטים. עד עכשיו קבענו מוות לפי הפסקת דופק. אנחנו מגלים שבעצם עם מכשיר שנקרא EEG, שעדיין ישנה פעילות מוחית, גלי מוח, brain wave. זאת אומרת שטעינו בקביעת מוות. ייתכן שנפסק הדופק, ועדיין 5-8 דקות עדיין מגיע חמצן למוח, ועדיין יש פעילות מוחית, ויש גלי מוח, ולכן האדם עדיין חי. קביעת המוות הייתה מוקדמת מדי. הוא קובע, הוא בעצם ממציא את מכשיר ה-EEG, אז הוא קובע שאם טעינו בקביעת המוות אצל הפציינטים, אם אלא נוכל לומר שגם טעינו בקביעת תחילת החיים בעובר, כי החיים בסופם מסתיימים כמו שהם מתחילים בתחילתם. אם הם מסתיימים כשמסתיימים גלי מוח, אלא הם מתחילים כשמתחילים גלי המוח, כותב אותו מדען גוי שאין לו שמץ של מושג מה הוא אומר ואיך זה קשור למשנה. הוא נמצא בהרווארד, באחת מהאוניברסיטאות בבוסטון, הגדולות בעולם, החשובות בעולם. הוא קובע שנוכל לומר שלמין יום ה-40 והלאה מתחילים גלי מוח. המיליונית בת הראשונה נוצרת במוחו של העובר. בעצם משנת 67 עד שנת 83 זה ניסיון להרבה אנשים. ופתאום בשנת 83
מגלים מדענים בהרווארד, שאין להם שום קשר ושום זיקה לא למשניות ולא ליהדות, שבעצם תחילת החיים מתחילים, החיים מתחילים ביום 40, מתחילים עם המיליונית בת הראשונה במוחו של העובר, שמתחילה ביום 40. המעניין הוא ששפת הקודש, אנחנו יודעים ששפת הקודש בה נברא העולם, ולכן יש רמז אדיר גם בשפה עצמה, לאמא קוראים אם, כי היא הופכת להיות אמא ביום ה-40, 41. אם ביום ה-40 העובר נעשה עובר, אז ביום ה-41 היא אם. אבל לפני כן היא לא אמא, היא בעצם, זה בעצם אפשר למשל סנדל, אז היא בעצם היא לא יולדת, לכן אין הדינים של יולדת. אחרי יום 40 אז יש לה כבר דינים של יולדת. מה בעצם אני רוצה להראות פה? אני רוצה להראות שהרבה פעמים עם העולם ועם הקדמה ועם העולם המודרני, אנחנו חושבים שאנחנו חכמים יותר הרחוב חושב שהוא חכם יותר מהאלוקים, שעם הטכנולוגיה המצאנו, צריך להבין שאת התבונה האנושית המציא אלוקים. כדי ליצור או לברוא את התבונה האנושית, מן הסתם הבורא היה צריך להיות בעל תבונה טיפה יותר מאשר התבונה האנושית. סליחה שאני אומר את זה ככה, אני אומר את זה רק כדי לקנטר. אני אומר לקנטר את התבונה האנושית. בוודאי ובוודאי שכדי ליצור בני האדם, שצריכים להבין שהם בעצמם יציר כפיו של אלוקים, הם צריכים להבין שבעצם התבונה של הבורא איננה משתווה לתבונה של הנברא. ולכן, אם הם רק יציר כפיו, אז כל מה שהם יוכלו ליצור אי פעם, בוודאי בוודאי שהוא לא משתווה לתבונה האלוקית. ואנחנו קיבלנו את התבונה האלוקית בהתגלות ממעמד הר סיני. יש לנו טביעות אצבע. טביעת אצבע, fingerprint, שזה בעצם, כי ירא שמך מעשה אצבעותיך, ירא כוכבים אשר כוננת. הקדוש ברוך הוא ברא בבחינה, בעשר אצבעותיו, כן, קוראים אצבעותיו, הכוונה היא לעשר ספירות, כן, את הבריאה, ויש טביעות אצבע. לא רק בעצם ההוויה של החומר, שאומרים בו אחדות החומר, שהכל הכל נוצר רק מאלקטרונים ואטומים, וכל השונות בין חומר לחומר זה רק מספר האלקטרונים שנעים סביב האטומים, ובעצם אם נשנה את מספר האלקטרונים שנעים סביב האטומים, נוכל לשנות ברזל ולהפוך אותו לזהב, באופן היפותטי. כי בעצם יש פה אחדות החומר, הכל זה בעצם אותו רעיון. נוטרון, פרוטון, אלקטרון שנע סביב האטום, שמכיל נוטרון ופרוטון. בעצם יש לנו את אחדות החומר. למה? מכיוון שהחומר בא עם מקור אחד, מהקדוש ברוך הוא שהוא אחד, לכן הוא גם טבע את אחדותו באחדות החומר. כי המקור של הקור הוא מקור אחד. בעבר הזכרתי שפגשתי מקובל אלוקי בשם רבי ישמעאל טולדנו, שהוא בעצם היה דוקטור למתמטיקה עד גיל 27, ואני זוכר שהאיש הזה היה איש אלוקים מדהים. אני כשהגעתי אליו, אז הוא פשוט, אני זוכר שכל יום שישי הייתי הולך להתפלל אצלו בבית במיכלין, במיכלין 2 בבית וגן, והוא היה על כיסא גלגלים, הם מגיעים דיינים, פוסקים, מקובלים, להתפלל אצלו תפילת ערבית מתוך הערצה, מכל המגזרים, ליטאים, חסידים, כולם הכירו בגדולתו של רבי שמואל טולדנו. הוא היה שם את היד על העיניים כמו איזה יפני כזה, שפתאום ככה עם האצבעות ככה וצורח שמע ישראל, הוא מתחיל לבכות. וכשהוא מתחיל את השיחות שלו, הוא אומר, אני כשהייתי גוי, מה זה אני כשהייתי גוי? הוא בן 96, כתב 17 ספרי קבלה, כל הזמן, כל החיים שלו היה מצטער על 27 שנים הראשונות שלו, שהוא היה חילוני, והוא היה בצרפת, בפריז, דוקטור למתמטיקה. הוא סיפר לנו איך הוא התעורר, מה עורר אותו. שפעם אחת הוא שמע את אחד מהפיזיקאים הגדולים באוניברסיטה, בעל שם עולמי, שהוא שכל התנועות ביקום, כל התנועה היקומית, יש
אין סוף תנועות ביקום, אבל כל התנועה ביקום, כל התנועות ביקום באות ממקור אחד, מתנועה אחת. ברגע שהוא אמר את זה, אז הדוקטור למתמטיקה, כן, רבי שמואל טולדנו, קדוש עליון, שרב כדור כותב עליו שכל ספריו נכתבו ברוח הקודש, כותב, הבנתי שאם כל התנועות היקומיות באות ממקור אחד, אני כבר יודע מי זה המקור. זה כבר ברור לי. לא רק החומר, גם התנועה, גם התנודות, גם הוויברציות, כל הוויברציות שיש ביקום, כל דבר שמתהווה ומתהווה בכל רגע עם תנודתיות, עם גלים, הכל בא ממקור אחד. אם זה כך, המקור האחד הזה גם חותם בחותמו את החומר ותובע בו את אחדות החומר. גם זה שהעולם הוא עגול, זה גם כן אחד מהדברים, אחד מהחותמות. מסיבה אחת, כי כשהעולם הוא כדור, אז כדור, הצורה שלו היא צורה אובייקטיבית, כי הוא שווה מכל הכיוונים. ואין תמונה יותר אובייקטיבית מתמונת הכדור. הוא שווה מכל הכיוונים. כל הפריפריה שלו ביחס למקורת המרכז, המרחק הוא שווה. מה שאין כן במשולש או מרובע. התמונה האובייקטיבית היא שווה. כמו שאני אומר, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אז כאילו, פה בתמונת העיגול, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כי אנחנו אומרים, זה הכל שוויוני. במרחק מכל הוקטורים, מכל המרכז, אז מכל המרכז עד הרדיוס, נאמר את זה ככה, מכל המרכז עד לפריפריה, זה הכל שווה מכל הכיוונים. גם העובדה ש עוד נקודה אחת שחכמי ישראל ככה היו ידעו וידעו הרבה לפני, זה שהעולם הוא עגול. למשל, יש לנו את הסיפור המפורסם שבספרד ובפורטוגל היו מעלים על המוקד אנשים שטענו שהעולם הוא עגול לפני 650 שנה. למה? כי זה היה פשוט אבסורד מבחינתם שהעולם הוא עגול. איך יכול להיות שהעולם הוא עגול ובני אדם יחיו למטה? איך הם יכולים לעמוד? נשמע לנו היום, זה נשמע לנו פשוט. אבל תחשבו לרגע, ניוטון, יצחק ניוטון עוד לא הגיע, ועוד לא הגדיר את הנוסחה של M כפול G שווה W, לא, כן, כן, מסה כפול גרביטי, כפול, כן, שווה weight, שווה משקל. לא ידעו מכוח המשיכה של כדור הארץ. והשאלה שאלתה הייתה, איך אפשר להבין שבני אדם נמצאים בתחתית כדור הארץ והם עומדים? ועוד יותר, לסבך את התמונה ונאמר, איך ייתכן שבני אדם נמצאים בכל כדור הארץ, וכדור הארץ מסתובב, זה הרי לא הגיוני, הם יעופו. כשלוקחים, אפשר לחוות את החוויה של הכוח הצנטריפוגלי, כשלוקחים איזה אבן וקושרים אותה לאיזה חבל או משהו, וככה מסובבים את זה, אז רואים מרגישים את זה, לא צריך אפילו להגדיר את הכוח הצנטריפוגלי, מרגישים את זה, אפשר להרגיש את זה בחוש, לכן, אחד, השאלה שאלתה הייתה, לומר שהעולם העגול זה כישוף. לכן היו פשוט לוקחים את האנשים האלה שטענו, כי מי עופו? איך יכול להיות שכדור הארץ מסתובב והוא עגול? זה לא היה להם לדעת. אנשים שטענו שהעולם הוא עגול, לוקחים אותם, מעלים אותם על המוקד, צורפים אותם בפורטוגל, בספרד, בצרפת, כמחשבים. עד שהגיע קופרניקוס, ובאמת קופרניקוס בא, והתחיל לעשות כל מיני חשבונות וחישובים, והגיע למסקנה שהעולם הוא עגול, זה בערך 600 שנה. גם אז הכנסייה רדפה אותו, כן. אבל בעיקרון, הטענה שהעולם הוא עגול, אגב צריך לזכור שכל הקדמה, כל הטכנולוגיה וכל ההתפתחות, זה ב-600 שנים האחרונות, כי לפני כן העולם היה שרוי בבורות. מדענים טענו דבר מוזר ויותר, הם טענו שהעולם הוא שטוח, ושבעצם הכל, שעולם הוא שטוח, ועד שבשנת 1942 קולומבוס יוצא ככה, יוצא להפלגה, ומגלה שבעצם העולם הוא עגול, מגלה את אמריקה, ומגלה שהעולם הוא עגול. אבל עד אז,
בעצם הטענה הייתה שהעולם הוא שטוח, ושאם אנחנו נגיע לקצה, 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 אפשר ליפול מהקצה, מהשולחן, למטה. זו טענה מדעית של אותם שנים. אבל, ובמקביל, אם מסתכלים על דתות אחרות, אנחנו מסתכלים על הבבלים, הבבלים טענו, טענה מוזרה ביותר, טענו שהעולם הוא שני גבעות, גבעה מימין וגבעה משמאל, ובאמת יש מין ואדי, ואלי, הר אחד זה גן עדן, הר שני זה גיהנום, ובאמצע יש את העמק שמפריד בין הגיהנום לגן עדן. זה העולם שלנו. אמונות מצריות מוזרות למיניהם שהאמינו שכל העולם מתנהל על גב של איזושהי אלה מצרית, שכן, שאם... דברים מוזרים, אני יודע מה, אפלטון, היוונים האמינו שהעולם עומד על שלושה פילים, וכל מיני דברים מוזרים, או הרקולס מחזיק את כדור הארץ, וכל מיני כאלה אמונות שלו. אם היהדות הייתה רק סבורה או דעה אנושית, אז, או הגיגים אנושיים עם מקור אנושי, היא הייתה אמורה לטעות כמו כל האנושות, שכולה טעתה, מדענים, הכנסייה שרדפה את האנשים שטענו שהעולם הוא עגול, הכנסייה הנוצרית, האמונות הבבליות, זורואסטרואניזם שטען שבכלל שהעולם עוד על צו, על השריון של איזשהו צו מיתולוגי כזה ענק. לעומת זאת, אנחנו מוצאים במקורות שלנו בזוהר החדש, בראשית תקווה, אמר רבי יוסי, כבר תנינה ממרהון דמטיטה דאלמה, סגלגל הוא ככדור, דה, שנזרק מיד ליד, כן? רבי יוסי בזוהר החדש אומר לנו, שלמדנו ממרהון דמטיטה דאלמה, מטיב את הדרכיה, כן? שבעצם שהעולם הוא סגלגל ככדור דה שנזרק מיד ליד. אז הוא מלמד אותנו שני דברים, א' שהוא סגלגל, כן? אבל בעצם לא רק סגלגל אלא הוא גם הוא בתנועה. יש לנו עוד מקורות נוספים, המקורות, זה לא המקור היחידי, עכשיו העולם הוא עגול. יש לנו הרבה מקורות, כמו למשל בתלמוד הירושלמי, מסכת עבודה זרה, בדף י"ג, י"ג עמוד א', כדור שהעולם עשוי ככדור. כך אומר התלמוד הירושלמי. ו... גם תוספות מסכת עבודה זרה, דף מ"א, וככדור, שהעולם עגול כדאיתא בירושלמי, תוספות מביא מסכת עבודה זרה, דף מ"א, בתלמוד הבבלי, את מה שאומר הירושלמי. גם מדרש רבה ובמדבר, פרשת נשוא, דף י"ג, נזרק אחד כסף כנגד העולם שהוא עשוי ככדור הנזרק מיד ליד. הוא גם כדור, אבל הוא גם נזרק מיד ליד, הוא בתנועה. חצי שעה של אור יום. והזוהר כותב את זה. האם רבי שמעון בר יוחאי היה בכותבים, טייל, הגיע לשם? הוא חי במערה, מאיפה הוא יכול לדעת את הדברים האלה? אבל בהתגלות אלוקית, בגילוי של רבי שמעון, של אליהו הנביא, או גילוי של מלאכי השרת שיורדים ללמוד איתו, או נשמות מעולם האמת, כמו אברהם, יצחק, יעקב, שירדו ללמוד עם רשב"י, ולגלות לו את סודות התורה, ראיה מהמנה, משה רבנו, הם יכלו או על ידי התגלות או על ידי קבלה מדור לדור לדור עד מעמד הר סיני, לקבל את הדברים. ולא בצורה מחקרית, אלא בצורה של התגלות או בצורה של קבלה. ולכן גם הידע שלהם הוא לא מוגבל לפי כלים שבהם מוגבל המחקר. והמחקר עצמו נשען על כלים לפי היכולת של אותו דור לפתח כלים. כי החושים שלנו מוגבלים, משנים על החושים שלנו כדי לתצפה, המדע האמפירי. וכשהמדע הוא מוגבל, אז מה לעשות? אז, טוב, אז אחר כך הוא מפתח כלים כדי לעשות extension או הערכה לאותם, לכוח הראייה, אז עושים טלסקופ, מיקרוסקופ, אבל בעצם, כמו שאמרתי, גם הטלסקופ והמיקרוסקופ שלנו היום, הם מוגבלים, לא רואים הכל.
ובעוד, כמו שאנחנו לוקחים היום את הטלסקופים שלפני 400 שנה ושמים אותם במוזיאונים, נותנים את זה לגן ילדים, זה מה שבדיוק יעשו בעוד 400-500 שנה עם הטלסקופים של היום. כך הם יראו. מכיוון שלאט לאט לאט אנחנו חווים את החוויה הזאת של חשיפה יותר ויותר, ולומדים שמלוא כל הארץ כבודו, לתתר פנים הנה, כולה כמה כלח חשים ממש, פה יש אין סוף, אין פה רק חיידקים ובקטריות, וגלי רדיו וגלי אודיו, ואטומים וחלקיקים וניטרונים ופרוטונים, ואנחנו לאט לאט לא. הקדוש ברוך הוא נותן לנו לגרד מבחוץ את החיצוניות של הדברים על ידי המדע, אבל את הפנימיות של הדברים, אין סוף נמצא פה, הוא נוכח, הנוכחות האלוקית היא מלאה את כל המקום, את כל היקום, מלוא כל הארץ כבודו. יותר מזה, גם אחרי בריאת העולמות, וגם אחרי שצמצם הקדוש ברוך הוא את אורו, כדי ליצור חלל פנוי, כדי שיהיה מקום לעולמות לברוא, הקדוש ברוך הוא, בעצם לא, אין פה היעדר של אורו, אלא הוא רק העלים את אורו. וההעלמה הזאת אומרת שהוא נוכח פה בדיוק כמו שהוא היה לפני הצמצום. באותה צורה ובאותה מידה, בלי שום שינוי, אני השם לא שיניתי, אין שינוי בין לפני הצמצום לאחרי הצמצום, אלא רק כלפינו ותו לא, מבחינה סובייקטיבית, כדי שלנו יהיה מקום להיברות ולעולמות, להיות מבחינת העולמות, מבחינתנו, מבחינת האינסוף. שום דבר, זה לא שבאמת, באמת, באמת, אני לא שמחו פינה את אורו לצדדים ושיר חלל פנוי, כדי שבאמת יהיה מקום לברוא נבראים ועולמות, ועכשיו יש מקום שהוא נעדר בו, באמת הוא חלל פנוי. החלל הפנוי הוא אשליה. רבי נחמן מברסלב מדבר הרבה, הרבה על החלל הפנוי. הוא אומר ש... בליקוטי מוהר"ן. שומע אותי רוני? לא? שומעים אותך מרב, כן. אני גם חושב את זה. הרבה מחשבות כפירה באות ממקום החלל הפנוי. שבעצם, מה זה החלל הפנוי? המחשבה שאלוקים כביכול לא קיים, או לא נמצא, או לא נוכח, או לא משגיח. ובעצם, אין נוכחות אלוקית. והעולם הוא הפקר. זה בדיוק, בדיוק, בדיוק הנקודה של הבחירה החופשית. הקדוש ברוך הוא בעצם יצר אשליה של חלל פנוי. והאשליה הזאת, כן, המטרה שלה היא שאדם שבאמת באמת באמת מבין שאין שינוי באינסוף, מבין שגם אחרי שצמצם הקדוש ברוך הוא את אורו, וכדי לברוא נבראים, כי הרי אנחנו לא יכולים הרי להתקיים, נהיה בטלים במציאות, כן? כמו שאם ניקח אש, ניקח גפרור, או ניקח נר קטן, ונזרוק אותו לאהבה, למדורה של עיר שלמה שבוערת, הרי לא נוכל לראות אותה. אבל את האור הקטנצ'יק הזה של נר או של גפור, הוא בטל במציאות. אותו דבר גם פה, כאילו, כשיש אור אינסוף ועוצמה אינסופית של קיום, של חיים, בכל רגע, בכל נקודה, בכל מקום, ומלוא כל הארץ כבודו ולתת את הרפמים מיני. אז איפה יש מקום בכלל למציאות חלקית, יחסית, של דומם, צומח, חי? זה בטל במציאות. אבל באמת, זה נכון, כל הביטול במציאות הוא בא מצד עצמנו. מצד צידנו נבראים שאנחנו פשוט בטלים במציאות. אנחנו לא יכולים להתקיים בריבוי אור כזה, ואנחנו בטלים במציאות. אבל כאשר אנחנו לא חשופים לאותו אור אינסוף, מכיוון שקדוש ברוך הוא צמצם עבורנו כדי שאנחנו נוכל להתקיים מבחינתנו, ולא נוכל, הוא העלים את אורו מאיתנו, הוא לא העלים את אורו מעצמו, והוא עדיין נשאר כפי שהוא היה לפני כן, ולכן אני השם לא שיניתי, ויש פה כאלם ואין פה היעדר, ומילא, כל אדם שמבין את זה טוב, מבין שאין חלל פנוי. זה אשליה, כל אדם שנתפס לזה, של החלל הפנוי, יש לו כפירה שבאה עם מקור של החלל הפנוי, וכאילו שהוא נפל לאשליה, שכאילו יש באמת חלל פנוי. אבל הוא איננו, הוא לא קיים. אנחנו למעשה, מה שהראיתי כמה דברים ש... הם פשוטים, אבל אנחנו יודעים שיש הרבה דוגמאות לדברים האלה.
אחד מהדברים המעניינים שקשורים יותר אולי לבלד שנולד, אחרי שראינו את העניין של חיים, זה העניין של ברית מילה. וברית מילה מאוד מעניין, אולי הייתי רוצה רק לומר לכם מה כתב אותו מדען, פרופסור דוד ליגר, שמדבר על גלי המוח של ה-EEG, וקובע בשנת 1983, בספר שלו, המשחקים בחיים, הוא קובע שמין יום ה-40 מתחילים החיים, הוא כותב ככה. והנה את תוצאות המחקר העדכני, אז הנה כותב ככה. כיצד נקבע מתי מתחילים חיי המוח? אין אנו יודעים די על התפתחות מוחו של העובר כדי לקבל תשובה אבסולוטית. אבל למעשה נוכל לבחור כל תאריך למין יום ה-40, אשר בו מסתמן המבנה הבסיסי של המוח, וניתן להבחין בפעילות מעטה של גלים. ועד לשבוע ה-28, עד ה-32, אשר בו קליפת המוח הגדול, זה חלק המוח האחרי לחשיבה, משלימה את התפתחותה. אז אנחנו רואים שהוא קובע את יום ה-40 כמו שרבי יהודה הנשיא קבע. אז ראינו שלגבי קביעת תחילת החיים בעובר ולגבי קביעת סוף החיים, זה נגזרת ממשנה. שאם רבי יהודה הנשיא קובע מתי מתחיל העובר, החיים בעובר, ובעצם אנחנו רואים שם תופעה מאוד מאוד מיוחדת שביום 40 הולכים גלי מוח, אני יכול לומר שגם מדברי רבי יהודה הנשיא נגזר מתי קובעים פטירה, קביעת הפטירה תהיה כשהם מסתיים גלי המוח, וכמובן שזה בא רק אחרי שאין הכרה ואין נשימה ואין דופק ונסתקים גם גלי המוח. אבל אחרי שהבלד, רך הבלד הזה נולד, רק בוא נזכור על רגע שכשהוא נמצא ברחם, אז העובר הזה רואה את מערכת היחסים, הוא שומע את כל מה שקורה מסביב, הוא לומד על מערכת היחסים שבינו לבינה, בין בני אדם, הוא קולט כבר מרחם, כך מלמדים אותנו חז"ל. וההתנהגות של ההורים היא מאוד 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 חשובה. למעשה אנחנו רוצים לחנך ילדים, חינוך ילדים מתחיל כבר מרגע העיבור, מחודשי העיבור, מרגע הכרת העובר, מיום ה-40, כשהוא מתחיל איפשהו לחיות, הוא מתחיל לגלות סימני חיים, הוא מתחיל לקלוט את הסביבה שלו. כשהוא קולט את הסביבה, רואים חז"ל, נר קשור במעשותיו, אפשר לומר שזה נר, זה נפש רוח, אפשר לומר שזה כן, רוח נשמה, כן, רן, אבל נר, זה זיכרון, זה נפש רוח, והוא רואה מסוף העולם ועד סופו. חשבתי שבוודאי רואה לא רק מסוף העולם ועד סופו, הוא רואה גם את סביבתו ואת ההתנהגות, והוא לומד על קשר בין אנושי בתוך המשפחה, עם הריבים, בלי ריבים, התנהגות למופת, התנהגות צנועה ולא, כל התקשורת שלו מתחיל ללמוד את זה כבר מרחם. אבל כשהוא נולד, אז יש לנו את מצוות ברית מילה, ומצוות ברית המילה היא ביום השמיני. ואנחנו זוכרים את הציווי האלוקי בראשית, פרק י"ז, ויאמר אלוהים אל אברהם, זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם ובין זרעך אחריך, אמור לכם כל זכר ונמלתם את בשר עורלתכם, והיה לאות ברית ביני וביניכם, ובין שמונת ימים אמור לכם כל זכר לדורותיכם. המצווה הזו, מצוות המילה, היא מאוד מאוד מעניינת, כיוון שבעצם יש מחקר של דוקטור אילה אברהמוב מאוניברסיטה העברית, והיא כותבת את המחקר שלה בספר שנקרא אסיה, כרך ג' בעמוד 384, והיא אומרת, היא מדברת על זה שאחרי שהיא חקרה את הנושא של ברית המילה, והיא אומרת שזה מין פעולה חירוגית שזקוקה למנגנון קרישה על מנת למנוע את הדימום, ואם לא נמנע הדימום, אם מנגנון הקרישה הוא לא מספיק בנוי, אז מה שיקרה זה שהתינוק יכול למות לקפח את חייו. אז מנגנון הקרישה חייב להיות
בנוי. ומה מנגנון הקרישה תלוי? בשני גורמים. אחד מהם זה פרוטרומבין חופשי, והשני זה ויטמין K. את שניהם, פרוטרומבין חופשי וויטמין K, מייצר הכבד. והכבד נמצא בהרצה, בימים הראשונים שלו, בימים הראשונים של הוולד, הוא ככה, הוא מתחיל לתפקד. לפעמים יש לנו כבר, הרבה אנחנו מכירים את התופעה הזאת של צהבת, שאנחנו דוחים בגללה, דוחים בגללה את, את הברית, מכיוון שהכבד עצמו נמצא במצב של התחלת תפקוד, ולפעמים יש ליקולי תפקוד בכבד, ובעצם צהבת זה, זה, זה בעיה בכבד. מה קורה אם אנחנו עושים ברית מילה ביום הראשון? אז העובר יכול למות. יכול למות מדימום יתר, כי אין מנגנון קרישה. ביום השני, גם כן, ביום השלישי, קובע דוקטור יונה אברהם, הוא גם ימות. רביעי, חמישי, הוא ימות. שישי, הוא גם ימות. שביעי, הוא גם ימות. מדימום יתר. ומאוד מעניין שדווקא ביום השמיני, רמת הפרוטרומבין חופשי עולה ל, לא ל-100, אלא 110%. הגרף עולה מעל ל-100% ביום השמיני, מגיע ל-110, וביום התשיעי הוא יורד חזרה, מתחיל לרד חזרה ל-100, ואחר כך כל ימי חייו של האדם, הגרף הזה יהיה פחות מ-110, יש רק יום אחד שהפרוטרומבין חופשי נמצא ברמה של 110%, וזה היום השמיני, שזה אומר שאין יום יותר טוב בחייו של האדם, לא משנה אם זה בגיל 40, בגיל 50, לא יודע, כל גיל, 18, 19, אין יום שהוא טוב יותר לברית מילה מהיום השמיני. אף יום בחייו של האדם. כי רק אז, ביום השמיני, הגרף עולה לרמת פרוטרומבין חופשי, לדרגה של 110, ואחר כך הוא יורד. ולפני כן, בכלל, הוא יכול לקפח את חייו, כשמנגנון הקרישה הוא לא בנוי. פה זה דבר מדהים, כי נשאלת השאלה, רגע, מה קורה? האם בגלל זה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לעשות ברית מילה ביום, ביום השמיני? מה אתה אומר, רוני? הלו? כן, הרב, אני שומע פשוט כמו שאמרתי, הגרון שלי קצת בחוסר תפקוד כרגע, אז אני משתדל לנסות לשמור על הכל כמה שאני יכול. השאלה היא ככה, מה אתה אומר, רוני, באמת הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לימול ביום השמיני, בגלל שרמת הפרוטרומבין חופשי והויטמין K עולים לדרגה של 110 בגרף ביום השמיני, ואין יום יותר טוב, וזה בכלל לא משנה מה אתה לובש ובאיזה גיל אתה, ואם יש לך אופנוע או ג'ינס או... או קסקט, או לא יודע מה, או מגבד וחליפה, ואם יש לך המבורג, או לא משנה. היום השמיני זה היום הכי טוב מכל כל ימי חייו של האדם. זה אחד הסיבות שגם בארצות הברית הגויים עושים ברית מילה ביום השמיני. כן, אבל השאלה היא ככה, האם בגלל זה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו? בטוח שהקדוש ברוך הוא לא חייב לעבוד לפי חוקי הטבע שאנחנו רואים את זה. הקדוש הוא יודע יותר טוב מהדברים האלה. כמו שמישהו אומר, נוטלים ידיים כדי לא ידבק מחיידקים. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לאחר דקים ולצא נטול ידיים. זאת אומרת, סופו של דבר זה רצונו של השם. אז תראה, רוני, באמת, הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא אלמה. יש פה יסוד מאוד מאוד חשוב שצריך להבין אותו, שכל התוכנית האלוקית, כל התורה והמצוות, הם ניתנו לנו, קודם כל, הם קודמים לכל תוכנית הבריאה. הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא, הסתכל בתורה, שהיא התוכנית הרוחנית של העולם, ומתוכם הוא ברא והתאים את העולם ואת בריאת העולם למצוות שהוא נתן ולתורה שהוא נתן. כי התורה בעצמה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. ושמו איו, כן, איך אנחנו אומרים, בעולם האצילות איו וגרמו אחד והוא, כגחלת האחוזה בשלהבת. אנחנו אומרים ככה, הקדוש ברוך הוא, הוא בשמו אחד, הוא נתן לנו את עצמו בתורה. כי הוא נתן לנו את שמותיו של הקדוש ברוך הוא, וכל התורה היא שם אחד של הקדוש ברוך הוא, כאחדות אחת. והשם הוא אחוז בתורה, והוא נתן לנו במתנה את עצמו. אין לך דבר, אין לך מתנה נפלאה יותר ממה שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לנו את עצמו, הוא נתן לנו.
יהיו השלמות, יהיו הטוב הגמור. אנחנו לא מחפשים את טובו, כן? אנחנו מחפשים את אותו. טובו, בדעת לה ממילא. לא באים אליו בגלל אינטרסים. בגלל טובו. שהוא האמת, והוא... באים לדרש ברוך הוא מתדבקים לו בגללו. כמובן, אורו וטובו, זה דברים שאנחנו... שנובעים מכך. אבל אנחנו לא הולכים אליו בגלל אינטרסים, צריך לזכור את זה. ולכן אנחנו מדבקים בו, ואני רק אספר משהו קטן כדי שבאמת ככה טיפה אני להעיר את המאזינים. אני אומר ככה, אני זוכר שלפני הרבה שנים הייתי בארצות הברית כאדם לא דתי, וצערי השתתפתי באיזה שיעור בנושא אסלאם בארצות הברית, בתוך חוקר דתות. והמורה, המורה שלימד לימד שם בארצות הברית, זה אנשים הרבה יותר, זה ערבים הרבה יותר, הם היו בעבר לפחות, אני יודע, יותר טולרנטים, עוד לא היו, לא היו מחאות כנגד ישראל, ולא... ושאלתי אותו בשיעור, תגיד לי, איך אתה מגדיר את אללה? יש לו הגדרה? הוא אומר לי, כן, תפתח את הקוראן ותראה, כתוב שאללה הוא האור של השמיים והארץ. דומה אורו למנורת גדולח, קבועה בקיר, מוסקת מעט שמן הזית המבורך. זה כתוב בבשורת האור בקוראן. אללה הוא האור של השמיים והארץ, דומה אורו למנורת גדולח, קבועה בקיר, מוסקת מעט שמן הזית המבורך. אז הוא אומר לי, שאלת טוב, זה דימוי מה שאתה אומר, זה דימוי. לא, לא, זה לא דימוי, תראה מאיפה מתחיל הדימוי. אללה הוא האור של השמיים והארץ. זה לא דימוי. דומה אורו, כאן מתחיל הדימוי, דומה אורו למנורת גדולח קבועה בקיר מוסקת מעט שמן הזית המבורך. אבל בעצם מה הם, איך הם מגדירים את העלה? האור של השמיים והארץ. לא, לא, לא האור הגשמי, האור הרוחני. בסדר, האור הרוחני. אז אני שואל שאלה פשוטה, האם באמת הם מאמינים באלוקי התנך? לא מדויק, כי בעצם האלוקים שלנו, כן, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני התהום, ואמר אלוקים יהי אור. אז הקדוש ברוך הוא בורא את האור ביום הראשון. איזה אור זה? מה אומר רש"י? זה אור שגנז אותו הקדוש ברוך הוא לצדיקים. זה אור רוחני. זאת אומרת שהם מתייחסים לאללה כלאור של השמיים והארץ הרוחני. אבל אנחנו מתייחסים לאור הרוחני, כן? אז זה כבריאה שברא הקדוש ברוך הוא. ואם תשים לב, רש"י אומר, זה אור שגנז אותו הקדוש ברוך הוא לצדיקים. וזה טובו של הקדוש ברוך הוא. אז הם מגיעים עד מידת טובו שמתפשטת ממנו. אבל לא מגיעים עדיו. אתה מבין איפה אני אומר? כן, אני מבין את הדברים, וגם נראה לי שגם דיברנו על הנושא הזה בעבר, ככה זה יותר ברור. לפעמים כשחוזרים על משהו, אז יש לזה יותר קליטה. כן, אז אני אומר ככה, הנקודה שאני אומר זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ואז את התוהו ובוהו וחושך על פני התהום, ואומר אלוקים יהי אללה. אלוקים שלנו ברא את האלוקים שלהם ביום הראשון. כי אתם יודעים שאני אומר, כי הם מתייחסים, יש להם הגדרה לאלוקים, הוא האור של השמיים והארץ. אנחנו לא מגדירים את אלוקים, אלוקים הוא בלתי מוגדר בעליל, הוא בלתי תפיס, הוא מעבר לכל תפיסה אנושית. אבל אני חוזר לרגע לנקודה הזאת, התינוק הזה באמת, ואנחנו גילינו דבר אחד. גילינו כשהוא היה בבית רחם האם, מתי הוא התחיל לחיות, הוא התחיל ביום 40 לחיות, 20 גלי המוח, וראינו את דבר רבי יהודה הנשיא, ואחר כך הבנו מה זה, מתי זה פטירה ומתי זה מיתה, ואחר כך העובר הזה היה ברחם האם, והוא כבר קלט את כל הרשמים מבחוץ, ואנחנו נר תלוי מרשותה, והוא רואה מסוף עולם ועד סופו, ובעצם מלאכי השרת מלמדים אותו בדעת כל התורה כולה, ואז ממש לפני שהוא ללידה שלו בא המלאך וסותר לו על לחיות. ובעצם מה זה בא לומר לנו כל הדברים האלה? זה בא לומר לנו שבעצם שמו של הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו. הוא כבר קיים בתוכנו בפנימיותנו. ויותר מזה, הוא ושמו אחד, והתורה היא שמותיו של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו,
ולמעשה הוא שוכן בתוכנו גם עכשיו, גם אחרי שבא המלאך וסתר לנו על הלכי. מה הוא השכיח מאיתנו? דבר אחד. הוא השכיח מאיתנו שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו. זה אומר שהקדוש ברוך הוא לא שוכן בתוכנו? בשום פנים ואופן לא. זה אומר שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו והוא השכיח את זה מאיתנו. העלמה. שוב פעם. זה כמו שדיברנו על הצמצום ואמרנו שאלוקים רק העלים את אורו, אבל לא באמת צמצם את אורו, ואין הבדל בין קודם הצמצום לאחרי, ואין ישם לא שיניתי, ובעצם יש רק אשליה של, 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 של היעדר, אבל אין היעדר, יש רק העלמה. אותו דבר גם פה, כשהתינוק הזה נולד, אז הוא נולד, ועכשיו הוא רק העלים ממנו, שהקדוש ברוך הוא נוכח והוא נמצא, הוא קיים בפנימיות נשמתו, שעשר הספירות קיים בפנימיות נשמתו, ובפנימיות הספירות נמצא אור אינסוף, שמאחד את כל הספירות, וייחוד השם נמצא באינסופיותו ובפנימיותו, פנימיותנו, ומנדה נפח, מדילה נפח מתוכיותו, ופנימיותו נפח. הוא רק השכיח את זה מאיתנו, זאת אומרת, זה, יש פה העלמה, אבל אין פה, אדם הוא לא לבד, והאדם הוא לא בודד, והאדם לא צריך לחפש את אלוקים מעל הרי האלפים, נמצא בתוכו, לא בשמיים, לא מעבר לים, כי אם בפיך ובלבבך לעשותו, פשטו, מה לעשות? לעשות, אם אתה זוכר את השיעור הקודם, של להוריד, להסיר את אורלת הלב, ולהסיר את, ה, את, ה, את, ה, את, את, את אורלת האוזן, ובעצם למול, את, ה, את, את התימות שיש לנו כלפי האור האלוקי שנמצא בפנימיותנו. זה גם, רב, זה גם בדברים פשוטים. זה לא רק בקדוש ברוך הוא, כל דבר מסתיר את הדברים. למשל, אנחנו כולנו רואים את תגובות שיש כתוצאה מכך שכוכב מתקרב. רואים את המים שעולים בכל מיני מקומות בעולם, ועדיין אנשים מסבירים שלפי חוקי הטבע יש התחממות של כדור הארץ, ועדיין הם לא יכולים לראות זה. זה אותו דבר. אפילו בדברים שאנחנו רואים אותם, אנחנו רואים ולא יודעים מה רואים. כן, תראה, אני אגיד לך משהו, ככל שהאדם הוא יותר גס בעניין של השגחה, ככל שהוא פחות עדין, אז הוא פחות יכול לראות את ההשגחה הפרטית, את האיתותים. וגם על זה דיברנו, אם אתה זוכר, שאדם שהוא קשוב לפנימיות שלו, כן. אז הוא קשוב לפנימיות שלו, לכל הפנימי, אגב, שבת עושה את זה, כן? השבת מחבל לנו את כל הרעשים החיצוניים, את האפשרות להתבודד פנימה וההתבודדות והאיסולציה של כל הרעשים החיצוניים והפנמה, החדירה פנימה לעמקי הנשמה, כי שם בתוכנו ושכנתי בתוכם. מה זה ושכנתי בתוכם? אז רגע, לכאורה זה כותב הוא לא שכן בתוכנו, רק אנחנו ושכנתי בתוכם זה לעתיד לבוא. התשובה היא לא, התשובה היא הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו, אנחנו רק לא מודעים לזה כי יש פה העלמה. ושכנתי בתוכם בגילוי ולא רק בהיעלם. אבל באמת הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו, אם אנחנו רוצים או לא רוצים, אנחנו יודעים או לא יודעים. ורק מה, אם אנחנו לא רוצים, אז זה נסתר מאיתנו, ועוד יותר נסתר, וזה הסתר בתור הסתר בתור הסתר. אבל כשאנחנו כן רוצים, כאילו שאנחנו כן רוצים יותר, מתאמצים יותר, אז אנחנו מורידים את כל ההסתרות הללו. וזה הופך להיות מהיעלם לגילוי, ואנחנו מוצאים את זה מהכוח על הפועל, אנחנו רק מגלים את האמת. שבתוכנו. כמו בקריאת ים סוף, שניסו להסביר את זה ברוחות שנשבו באותו זמן, ושריד את אדמה שבקע את הים, וכל מיני סיפורים שניסו להסביר. זה דרכם של ערב רב, שלום מצרים, שטענו שהכל הכל הכל זה מתוך מערכת הכוכבים, שהמערכת סגורה הרמטית, שיש אלוקים, את באלוקים היא, כמו שאומרים אחר תמיד, אבל הוא נטש את היקום אחרי בריאת היקום, והחלל פנוי. והחלל פנוי, ועכשיו, מי ששולט זה רק מערכת הכוכבים, ואקום, עובדי הכוכבים מזלות. ולכן, המערכת היא דיטרמיניסטית, היא מוחלטת, היא סגורה הרמטית, והיא מוכתבת, ואין פה בחירה חופשית, אלא היא מוכתבת, היא דיטרמיניסטית. אז אין שום בחירה חופשית, אלא מערכת הכוכבים המזלות מכתיבים לנו לשיטתם, ולכן, אין להם בכלל, הם לא שוברים את הראש עם שום דבר, זה מערכת שמכתיבה לנו הכל, והאדם הוא לא בוחר, הסביבה, התנאים הסוציו-אקונומיים, החברתיים,
התנאים הסביבתיים, עולם הטבע, חוקי הפיזיקה, סוגרים על האדם וקובעים מי הוא ומה הוא, והוא תוצר סביבתי ופלסטרינה של הזמן. אבל זה לא נכון, יש נשמה באדם. והדגשה פה, וכל הסיפור שאני מספר, זה כדי לבוא ולומר שיש לך רגל ציר, לא בשמיים, היא לא מעבר לים, זה לא קשור הרבה פעמים אנחנו מחפשים סימנים, תראה איך אנחנו מחפשים את הסימנים. צונמי, מחפשים כוכב, מחפשים כל מיני דברים. דע לך שבאמת באמת, ככל שאדם הוא יותר לא רואה את האיתותים, אז הוא צריך איתותים פחות עדינים, יותר גסים, כדי לעורר אותו. הגירויים הקטנים כבר לא עובדים עליו. הוא צריך גירויים יותר חזקים. לפעמים האנשה, שיטת האנשה צריכה להיות יותר חזקה, כי אחרת זה לא נחשב לאנשה. אחרת זה בכלל לא מעורר, הוא לא גרם להתעוררות. וככה אנחנו, ככל שאנחנו יותר מחוספסים, אנחנו מרימים את סף את הסף הזה של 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 דברים יותר קיצוניים, יותר דרמטיים. זה לא סתם שהעולם הופך יותר דרמטי, יותר דרמטי. אנשים עושים יותר קהים, פחות מבינים, יותר אטומים, יותר גשמיים, וכשנותנים להם, מראים להם כל מיני איתותים, אז הם עדיין ממשיכים להתחכם עם ההנהגה, כמו שאתה אומר. אבל בעצם אם היינו עדיני נפש, דברים קטנים גברים מובילים אותנו להבנה. אנחנו רואים הרב... כל הדברים האחרים לא היו מצרכים בכלל. אבל אנחנו גורמים אותם. איך אנחנו גורמים אותם? עם האטימות שלנו. אז אנחנו רוצה לעורר אותנו, והתכלית של הכל זה לעורר אותנו. מה קורה כשאתה רוצה לעורר את הבן שלך צורם? דבר מאוד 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 חמור. זה לא כמו אבא שלוקח את החגורה וטרח, מצליף על השולחן, וכדי להביא את הבן, והבן לא מתעורר. אז הוא... תמיד כל פעם הוא מחמיר. הוא יכול. הוא לא רוצה, הוא מדגים לבן, תראה, אתה רואה את מה היה יכול להיות? זה היה יכול להיות על הבשר שלך. תתעורר. תשנה את ההתנהגות שלך. כך אומר הרך במסכת ברכות, שהוא מפורש כותב את זה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן מצליף על האיים הרחוקים זה בשביל ישראל. כל מעשה שאני עושה פה זה בשביל לעורר את עם ישראל. כי בעם ישראל נמצאת הנקודה הייחודית הזאת שיכולה להציל את האנושות כולה, ולגלות את ייחודו של הקדוש ברוך הוא, ולחבר את האל-טבעי לתוך עולם הטבע, ולהציל את כל האנושות, ולהוביל ברכו גויים לאורך. בואו נזכור, כל המלחמה, הנה אנחנו עובדים לפני פורים. אנחנו גם רואים דברים מסוימים, למשל, מאזינים של הקו שלנו, שעדיין לא זרקו את כל הסמארטפונים ממניהם וכל הטלפונים הלא קשרים שלהם, אין הרבה כאלה ברוך השם, אבל אלה שאין להם, אז בעצם הסף ריגושים שלהם אמור להיות יותר גבוה, הם רגילים להסתכל על תמונות, קשה להם לשמוע ולהבין מה אומרים, אם אין את התמונה אז יותר קשה להם, אז בעצם ככל שאדם יותר מתגשם בדברים שחייב לכל דבר לראות מקרוב, אז בעצם הוא פחות רוחני. כן, אבל מה שאתה אומר, זה עדיין לא כל כך מדויק, אני אגיד לך גם למה זה לא כל כך מדויק, מסיבה אחת. זה נכון מה שאתה אומר, אבל בוא אני אמר לך ככה, בדברים גשמיים, אתה צודק, הראייה היא יותר חזקה משמיעה. אבל בדברים רוחניים, דע לך שהשמיעה היא יותר חזקה מראייה. גם בחומת הקבלה, יודעים שהשמיעה היא גבוהה יותר מהראייה. שפירת הכלים הייתה באורות העיניים. אבל אורות האוזן נחשבים לאורות עתיקות, אורות גבוהים מאוד, שהשבירה הייתה, בוא נאמר את זה ככה, אני אתן לך דוגמה קטנה כדי שתוכל להבין מה שאני אומר. במילים פשוטות אני אומר את זה. אתה יכול להסתכל ולראות משהו, אז אתה רואה משהו, אתה רואה מציאות, אבל המציאות לא מדברת, אתה לא שומע משמעות, אתה רואה משהו, אתה יכול לפרש את זה בכל מיני צורות. דרך השמיעה אפשר להעביר משמעות, תוכן. השמיעה היא באמת באמת, על פי חוכמת הקבלה, יותר קבועה. ויש על זה דרושים ענקים, ממש ממש, בכל מה שקשור לדרשות עולם הטוב, וזה שהאוזן גבוהה יותר מהעין.
במובנים מאוד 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 מסוימים, במובנים מאוד מאוד מסוימים יש בחינה גם בעין שהיא, אבל באופן כללי האורות שיוצאים מהעין הם אורות יותר נמוכים מהאורות האוזן. אנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים למשל מאזינים ששירו הודעה, אם אפשר לשלוח להם צילומים של המים שעולים בניו יורק ובכל מיני מקומות באימייל. המאזינים, שהם יוכלו לראות את זה. הרי רוב המאזינים שלנו, או בוא נגיד כולם כאחד, יש להם טלפונים קשרים ואין להם אפשרות לאימייל. אז אנשים שצריכים לראות את הדברים בעיניים, בעצם זה דבר שהוא יותר נמוך במדרגה, שצריך לראות על מנת להבין ולהאמין, מאשר לשמוע ולהאמין. כן, תראה, אני אגיד לך עוד פעם, כמו שאמרתי, בעניינים גשמיים, העין יותר, יותר דומיננטי. בעניינים רוחניים, האוזן יותר דבר. אתה צריך להבין את זה. ובאמת, באמת, העניין הוא ככה, שאני, אתה יכול לראות אותי, אבל אתה לא תבין את התוכן שאני אעביר לך. דרך השמיעה, אני יכול להעביר לך את המחשבות שלי. אתה יכול להסתכל עליי כמה שאתה רוצה, אתה לא תוכל לראות את המחשבות שלי. אתה תוכל לשמוע אותם דרך האוזן. הפנימיות. הפנימיות, את המטאפורה החיצונית אתה יכול לראות בעיניים, אבל אתה לא יכול לראות את המשמעות הפנימית, או את התוכן המועבר. וזה עושים בדרך של שמיעה. מה שקרה במעמד הר סיני זה באמת שידוד המערכה. שהם ראו את הנשמע ושמעו את הנראה, מה שבעצם כל החלוקה שאמרתי היא נכונה כשאדם נמצא בתור גוף. אז השמיעה היא גבוהה יותר מהראייה, ובעניינים גשמיים אז העין חזקה יותר. אבל כשהנשמה של עצמה, כשהיא מחוץ לגוף, אז השמיעה והראייה שם כבר משהו אחר, זה כבר... יש פה חיבור כזה מושלם, כאילו הבחינה הזאת של ראייה ושמיעה שם הבחינה של שהם ראו את הקולות ושמעו את הנראה שזה הכל אמת אחת. אבל פעם אנחנו איך אתה אומר ככה, לסבר את האוזן, אתה לא אומר לסבר את העין, נכון? מה זה לסבר את האוזן? את האוזן, כשאתה רוצה באמת דברים שהם מסתברים, כי מה קורה באוזן? מה שאתה שומע באוזן זה בעצם אתה חושב אותו, זה חשיבה. מעבר לאוזן יש את המחשבה. כשאני מעביר לך תוכן דרך האוזן, אתה לא שומע רק את הקול עצמו. אתה לא שומע רק, אני מעביר לך דרך היתותי קול תוכן. ובעצם אני מגלגל את גלגל המחשבה דרך אותיות א' ב', כן, ב', אז בעצם גלגל המחשבה מתגלגל, ובעצם האותיות הן כלים שמעבירים לך תוכן פנימי. לעומת זאת, ראינו את אלכסנדר מוקדון שהוציאו לו עין, והעין הכריע את כל הכף. לעומת זאת, מה אתה אומר? עוד פעם, לא שמעתי. אמרתי, לעומת זאת, ראינו שלאלכסנדר מוקדון שהגיע שם לסוף הנחל, היה שם את השער, פעמה שיוציאו לו משהו, יוציאו לו עין. וכל דבר שהוא שם מצד שני, עין הכריע. כן, אבל לא פעם. אני אומר את זה חשמי, אתה מדבר איתי עוד פעם על אלכסנדר מוקדון, אתה מדבר עוד פעם על ההיבטים הגשמיים, אז אתה צודק. אני מדבר איתך על דבר רוחני, אז אתה אומר, אז השמיעה היא גבוהה יותר. זאת, זה עושה לפני עצמו, אבל בוא נניח לזה לרגע, כי המחשבה היא גבוהה יותר. תבין, אז בדרך השמיעה אתה שומע תוכן, משמעות. לשמוע את המשמעות האינסופי. רב, עכשיו אולי אפשר לדבר כמה דקות על העניין של בעצם שהעולם מגיע לתיקון שלו, אמור להיות כמו שהיה בריאת העולם, זאת אומרת גר זאב עם כבש, בעלי חיים יחיו בצורה מסוימת, ואיש תחת גבו תחת עינתו, אז בעצם... מה צפוי לנו בקרוב כשמשיך יתגלה? אני אומר, אני מדבר על זה, אבל אני רוצה להמשיך את הקו ולומר, רגע, נולד לנו תינוק, עשינו לו ברית מילה, ראינו את התהליך של... והנה, כשהוא נולד, עכשיו אנחנו רוצים לחנך אותו. ובשנתיים הראשונות,
כן, השנתיים הראשונות, אז באמת התינוק, אנשים, הרבה פעמים מקובלנו שאומרים, תינוק הוא לא בר חינוך. הנקודה היא שתינוק, מה זה תינוק לא בר חינוך? הוא בעצם בר חינוך, באמת, באמת, לפי ההבנה הנכונה, כבר מרחם, כבר מיום ה-40, הוא מתחיל לשמוע קולות, הוא מתחיל דרך השמיעה ודרך קליטת המציאות ודרך האנרגיות, הוא כבר קולט מה זה תקשורת אנושית, מה זה הכל. יותר מזה, כמו שאמרתי, נרטור תרים רעשותיו וכו'. אז בעצם החינוך, ההורים צריכים לחנך את עצמם לפני שהם מתחילים לחנך כל דבר אחר, והדוגמה האישית היא הדבר הבסיסי ביותר. והילד הקטן הזה, עד גיל שנתיים, נכון שבאמת הוא לא בר האנשה, אבל אי אפשר להגיד שאין פה איזה צד של חינוך. יש צד של חינוך, הוא שונה קצת, הוא קשור למופת ולדוגמה האישית, ואין כזה דבר שילד לא קולט, הוא קולט הכל. עיקר החינוך הוא מגיל שנתיים, מגיל אחר שאנחנו מכירים, מגיל שנתיים עד גיל 13, שבו, איך אומרים, כחיצים גז גיבור, כן, בני הנאורים, אנחנו צריכים לדעת שיש יש, יש חינוך אקטיבי ויש חינוך פסיבי. מגיל 13 הלאה, החינוך הוא חינוך יחסית, באופן יחסי, פסיבי. זאת אומרת, אז זה נאמר כחיצים גז גיבור, כן, בני הנאורים, הנאורים, אשרי אשר מילא את השפטו מהם. השפטו זה השפה, זה מה שיש לנו מאחורי הגב לאותו לוחם שלוקח את החץ בקשת ויורה את החץ מקשת, אז הוא שולף מהשפה עוד חץ. אז יש לנו השפה מלאה נערים, מלאה ילדים, מלאה נערים, ואנחנו אשרי אשר מילא את השפטו מהם. כן, כחיצים ביד גיבור כאן בני הנאורים. כשמגיעים לגיל הנאורים, אז אחרי שכבר החץ נורא, אתה בצורה יותר פסיבית מוודא, אתה מסתכל על החץ שכבר נורא, שהוא בעצם בדרך למטרה. זה אחרי שכבר נתת לו בחירה חופשית, אפשרת לו יותר בחירה חופשית. ישנו גיל שאתה לא יכול לאפשר לו בחירה חופשית. ילד קטן הולך ישר לשקע, מפריך את שני אצבעות לתוך השקע, ומתחשמל. אתה יכול לומר, תשמע, אני נותן לו בחירה חופשית. בחירה חופשית ניתן נותנים לילד בצורה ממוננת, כמו זינוק בעלייה, עם רכב. אתה מכיר את הרון את העניין של זינוק בעלייה? כמובן, כמובן, בהילוכים זה יותר פשוט. כן, הילוכים, אז זאת אומרת, זה ככה, אתה משחרר בצורה מאוד מאוד עדינה. אם הילד יכול להצליח, אם אני אתן לו, אם אתן לו מעט בחירה חופשית, אז אני צריך לתת לו את המעט בחירה חופשית כדי שהוא יחווה הצלחה עצמית, כדי לפתח את העצמי שבו, כדי שהוא יגיע באמת להצלחה. אבל אני לא יכול לשחרר לילד את העניין של... יש פה חינוך ואילוף, והחינוך והאילוף הם שני דברים. אני צריך לעצב את רצונותו של הילד. כדי לעצב את רצונו של... מה זה חינוך בעצם בהגדרה? יש הרבה אנשים שאומרים, חינוך זה להרביץ. לא, חינוך זה לא להרביץ. חינוך זה גם לא אילוף. מה זה אילוף ומה זה חינוך? במילים פשוטות, חינוך שווה עיצוב רצונותיו של הילד, וחינוך טוב זה אם... כדי שנוכל להבין את זה באמת טוב, כשאני לוקח ילד ואני מושיב אותו לידי, ואני מלמד אותו חשבון, או גמרא, בוא נאמר ככה, גמרא. אם הכל דבר קטן שהוא ככה לא מצליח, הוא לא מבין, הוא לא זה, אני אומר, תשים את האצבעות שלך כך, לוקח סרגל, שלח, נותן לו מכה על היד, אני, כן, והוא סובב מזה. יכול להיות שאחרי כמה חודשים, באמת, אני יכול לגרום לו ללמוד תוספות, ללמוד גמרא רש"י, אבל ההתניה הייתה התניה שלילית, ולמעשה מה שיקרה זה שהוא אולי יהיה מעולף ללמוד גמרא, אבל הוא לא יאהב את הגמרא. אם אני אתן לו לבחור אם ללמוד גמרא או לעשות משהו אחר, הדבר האחרון שהוא יעשה זה ללמוד גמרא. ולמה? כי אני נתתי לו חוויה שלילית